בוקר טוב חברים. אז אחרי זריקת העידוד שקיבלנו על האופני BMX שבדרך, משהו שהוא חי ונושם, קבלו רוקי מאונטן פיוז'ן פאוור פליי 30 2023 שהגיע אלינו במחיר מטורף, עכשיו במבצע 15,900, המחיר הכי טוב בעולם, לא בארץ. הדגם הזה ספציפי ה-30 מגיע עם מערכות SLX 1/12, קרנק של רייס פייס, צמיגים כמובן ריקון טיובלס, מוט כיסא מתכוונן, המנוע 108 ניוטון עם סוללה 720, כמובן הצג המפנק. חברים, החבילה הכי טובה בארץ, בולם רוק שוק, אין ספק, שיחקנו אותה בענק, לפחות בקטגוריה הזו. מגיע עם פדלים של ולגו. יאללה, תתחילו להפגיז. יש לנו גם מהדורה מוקטנת של הפיוז'ן, המוקטנת, משונמכת, הפיוז'ן 10 בצבע שחור עם זהב, עולה קצת פחות, בסביבות ה-13,000, שם הסוללה קצת יותר קטנה, 480, שזה גם מספק לזנב קשיח, מערכות הילוכים 1/10, אבל אין ספק שזה הדגל. היידה!